שלום לכולם. לקראת ראש חודש חשוון יש לאדם להכין את עצמו כראוי. היות וכידוע לנו, כל ראש חודש צופן בתוכו כמעין פוטנציאל עצום שדרכו אנחנו צריכים לסדר את החודש לעבודת הנפש שלנו ולכל המאורעות הנצרכים לפעול בנפשנו. ראש, כמו כל התחלה, מהווה פוטנציאל. חודש חשוון, מזלו, כמו שכתוב בהלכות שמעוני, הוא עקרב. עקרב, יש בו נקודות קיצוניות, יש בו נקודת עומק מאוד גדולה, ויש לדעת איך להתייחס לנקודת העומק הזו בחיים. אנחנו יודעים שבעומק יש הרבה גבורה, ומצד שני יש גם מערבולות אין סוף בעומקים. ולכן האדם צריך לדעת שחודש חשוון יכול להביא עליו מערבולות גדולות מאוד, יכול להביא עליו עמקות מאוד גדולה, הוא צריך לדעת איך להתייחס לחודש חשוון. בעזרת השם, בסעודת ראש חודש נדבר קצת על החודש ונראה על מה והוא כיצד על האדם להכין עצמו לחודש חשוון ולמה הוא צריך להתכוון באופן כללי, כדי שהוא יוכל לחיות את החודש הזה על פי הזמן כראוי. שכידוע, הבורא יתברך נתן לנו זמנים מיוחדים לעבודות מיוחדות. בזמנים האלה צריך לעשות את העבודות המיוחדות, ואי אפשר להתעלם מכך. אז נשמח להזמין את כולם לסעודת ראש חודש. אנחנו מאחלים לכולם, למי שיהיה ולמי שיהיה רק מרחוק, שיהיה חודש טוב לכם, לו ולכל עם ישראל.